התפקיד שהוטל על האוגדה שלי התחיל כשבועיים לפני שפתחנו בהתקפה בסיני. עלינו הוטל להיערך להגנה באזור ניצנה בעירותיים. נערכנו להגנה ושהינו בהגנה כשבועיים. בבוקר יום הפעולה קיבלתי בין השעות ב-8:00 ל-8:15 הודעה על תקיפה מצרית, וקיבלתי הוראה לפתוח בהתקפה לפי התוכנית שהוכנה מראש למקרה כזה. המשימה שהוטלה עליי הייתה הראשונה, הפקעת המערך המבוצר באבו הגלה, שהוחזק על ידי חטיבה מוגברת מצרית ועוד כ-90 טנקים וכ-6 גדודי ארטילריה. זה מערך מבוצר, מחופר, ממוקש, מגודר, שהוכן להגנה במשך שנים. זה היה מערך שהיה קיים עוד בזמן מלחמת השחרור. אחר כך זה אחד המערכים שצהל נלחם עליהם קשה מאוד בזמן מלחמת סיני לפני 11 שנים. ומאז המצרים לא הפסיקו לבצר ולהכין אותו כמערך הגנה מבוצר מדרגה ראשונה. ההתקפה שלנו התחילה בשעות הבוקר, כשאנחנו תוקפים את המוצבים החיצוניים על מנת להתקרב למתחם שנמצא כ-20 קילומטר מהגבול. היינו צריכים להתחיל את זה בשלבים ראשונים כדי לאפשר קירוב ארטילריה וכדי לאפשר קירוב של כוחות חיל רגלים לצורך ההתקפה. ההתקרבות נמשכה במשך שעות הבוקר ואחרי הצהריים. בהתקפה העיקרית פתחנו קרוב ל-11 בלילה, כשהכוחות התוקפים הם כוחות צנחנים שתוקפים את צוללות הארטילריה כדי להקטין את האש, להחליש את האש שהייתה עלינו, את האש ארטילרית נוראה שנמשכה במשך שעות על גבי שעות. בהתקפה של חיל רגלים שתקף את תעלות החפירות הקדמיות כדי לאפשר לחיל ההנדסה לפרוץ פרצות במוקשים, כדי שנוכל להעביר את השריון פנימה לגמר הטיהור. בנוסף לפעולה מן האגף ומהחזית, הפעלנו כוח של שריון שהסתנן בשעות היום תוך כדי קרבות קשים לעורף המתחם, ותקף אותו מהעורף במקביל להתקפה הכללית. זו הייתה התקפה מאוד מורכבת ומסובכת, כשהיא מסתייעת בכמות גדולה מאוד של ארטילריה שלנו. הקרב נמשך הקרב העיקרי מ-10:45 והסתיים ב-6:00, כשכוח האויב שהיה שם מושמד. אני חושב שנגרמו לאויב כ-1,000 חללים, כ-40 טנקים הושמדו. המוצב היה כולו בידינו ב-6. העבידות שלנו יחסית היו קלות, אם כי כמובן שנגרמו לנו עבידות בהתקפה הזאת. אני חושב שזאת היא אולי ההתקפה המסובכת ביותר שצהל ביצע פעם, על יעד שאולי היעד הקשה ביותר שצהל תקף בזמן מן הזמנים. אנחנו מיד בגמר הפעולה, עוד לפני גמר הפעולה, פינינו את הציר ועוד קרב הטיהור נמשך, העברנו דרכנו חטיבה משוריינת שהייתה שייכת לאוגדה אחרת שעברה מימיננו כדי שתצטרף אליה ותפרוץ פנימה לעומק מרחבי סיני. אני מוכרח לציין לגבי הקרב הזה שבו השתתפו כוחות מכל החילות שהיו תחת פיקודי, שריון, חיל רגלים, צנחנים, ארטילריה, הנדסה. הכוחות היו מעורבים, סדירים ומילואים. הם כולם, ללא יוצא מהכלל, גילו כושר לחימה בלתי רגיל. שוב הוכח שללא חיל רגלים מעולה, לא ניתן להפקיע מערכים מבוצרים. כדי להגיע להכרעה, צריך להילחם ולבצע, כשאנחנו מפעילים את כל הכוחות האלה ביחד. לאחר שגמרנו את טיהור המתחם, נעה האוגדה כיוון דרומי מערבי במגמה לנתק את ציר קסיימה
ברחסנה. כמו כן התחלנו לקרב כוחות לקסיימה על מנת ללחוץ עליה. במשך הלילה חסמנו את הציר, ולמחרת בבוקר, ביום דלד, התחלנו את הפעולה ביום ב', התקדמנו לכיוון קסיימה ברחסנה ביום ג', ביום דלת בבוקר יצאנו לכיוון נחל, זו הייתה המשימה הסופית שלנו, במגמה לנתק כוחות שריון אויב גדולים שהיו מרוכזים באזור קונטילה תמד נחל. הגענו לנחל אחרי תנועה קשה מאוד בשטח קשה, נסיעה ללא הפסקה, תוך ניהול קרבות עם כוחות עורפיים של האויב, והצלחנו לתפוס את נחל מספר דקות לפני שהגיעה חטיבת שריון מצרית שהייתה בדרכה מתמד מערבה לכיוון התעלה. ממש בדקות הצלחנו להיערך והפתענו את החטיבה המצרית כשאנחנו תוקפים אותה מהחזית, מהאגף ומהעורף. הקרב נמשך מ-10 בבוקר עד ל-2-3 אחרי הצהריים, והצלחנו להשמיד חטיבה מצרית שלמה ויותר מזה. לאחר ביצוע הפעולה הזאת המשכנו להתקדם עד למעבר המיתלה, וזאת הייתה הנקודה האחרונה שהוטלה עלינו, המשימה האחרונה שהוטלה עלינו במבצע. גורמי הניצחון לא היו עדיפות בכוח, להפך. אנחנו תקפנו גם באבו עגלה בכוח קטן יותר מאשר הכוח המצרי. לא הייתה עדיפות בשריון. השריון המצרי מולו עמדתי ונלחמתי היה מסוגים משובחים מאלה שהיו בידי. לא טווח הארטילריה, טווח הארטילריה המצרית היה גדול משלי. מה שעמד לנו להשיג את הניצחון הייתה דרך הלחימה של צהל, לחימה מהירה, קרב תנועה מהיר, חדירה לעומק מערכי האויב ושיבוש ההגנה המסודרת שלו, הדבקות במטרה, הרצון להילחם, הרצון להגיע למגע שמגלים כל הדרגים החל מהחייל האחרון וקלה במפקד הבכיר ביותר, ואולי הדבר החשוב ביותר, אולי הנכס הגדול ביותר שיש לצה"ל, והוא הדוגמה האישית של מפקדים בכל הדרגות. העובדה שבצה"ל איננו משתמשים במונח קדימה, אלא במונח אחריי, הוא אולי הנכס הגדול ביותר שיש לצה"ל.